אנו נפגשים הערב לאירוע מיוחד בניחוח השירה הארץ ישראלית, אירוע שמתקיים בזכותו של החוקר החשוב בדורנו, מורנו ורבנו, פרופסור הלל ברזל. לחגיגת הספר, הכרך העשירי, שירת ארץ ישראל, והפעם ליריקה, הוצאת ספריית פועלים המאוחדת כיום עם הוצאת הקיבוץ המאוחד. הייתי אמורה לחגוג היום את ספרי בובת האשבול בבית הסופר, אבל שמחתי מאוד להיענות לקריאתו של פרופסור הלל ברזל, מורי ורבי, ואני שמחה ומאושרת לחגוג את ספרך יותר מאשר את ספרי שלי. פרופסור הלל ברזל העמיד תלמידים אין ספור שמוכירים אותו וחבים לו תודות. מהם פרופסורים, דוקטורים, בעלי תואר שני ואף משוררים וסופרים. זכיתי להיות אחת מתלמידותיו. בהמשך הערב נשמע תלמידה נוספת שלו, את דוקטור רות דורות. לצערנו נפרדנו לאחרונה מתלמידתו הידועה בעולם הספרות, ובפרט בנושא חקר השואה, פרופסור חנה יעוז קסט, שתחסר לנו ימים רבים, יהי זכרה ברוך. הקובץ של הליריקה הוקדש לשלושה משוררים בולטים, יוכבד בת מרים, נתן יונתן ודליה רביקוביץ'. בנעורנו נהגנו לתת כמתנות ספרוני שירה בימי ההולדת, ובברכות נהגנו לצטט שירים. אני מחזיקה בידי דוגמה לספרון שקיבלתי ליום הולדת. מי שרצה לשמח אותי ידע שספר שירה תמיד ישמח אותי. הספרון הזה, בין חול ושמש, הוא של יוכבד בת מרים. בזכותו התוודעתי לראשונה לשיריה כשהייתי בגיל 15. אני ממש לא מבינה למה לא מלמדים את שיריה היום, לא בבתי הספר, לא באוניברסיטאות. בכל התארים שעשיתי בבר אילן אני לא שמעתי את שמה אפילו לא פעם אחת. הניתוח של השירים על ידי פרופסור הלל ברזל בספר עושה ליוכבד בת מרים חסד רב. אני מקווה שבזכות הספר של פרופסור ברזל המשוררת הנפלאה הזו תחזור לתודעת הציבור. אולי כדאי להפיק ספרונים כאלה קטנים כדי לחבב שוב את השירה על הדור של הצעירים שנבהלים הספרים הגדולים. המשורר השני שנכלל בספר הליריקה, נתן יונתן, אותו זכיתי להכיר כשערך את ספרי הראשון בספריית פועלים, הספר בוקר ירוק. בהמשך נפגשתי עם יונתן הרבה מאוד באירועים ספרותיים. את שיריו בנעוריי אהבתי לקרוא, אהבתי לשיר. המשוררת השלישית בליריקה, בספר הליריקה, דליה רביקוביץ', שמחתי לשוב ולקרוא בשירים בעקבות הניתוחים המרשימים של פרופסור הלל ברזל, שתמיד מלמדים משהו חדש. גם כשכבר נדמה לנו שיצירה כלשהי לעוסה ותכונה, פתאום נופל לנו האסימון כשאנחנו קוראים איזשהו משפט מבריק שלך על השיר, משהו שלא חשבנו קודם. מי שטרם רכש את הספר הנפלא הזה, שירת ארץ ישראל ליריקה, הספר ממתין לו בכניסה. את הדיבור על הספר אני משאירה לחוקרת הספרות הנכבדה, פרופסור זיווה שמיר, ולמוציאים לאור פרופסור עוזי שביט והסופר אברהם קנטור. אני בחרתי לקרוא שיר שכתבתי בערב הקודם, ב5 למאי, כתבתי אותו בלילה, בתלמי יצירה, והוא הספיק להיכנס לתוך הספר בובת האשבול, שזכיתי שפרופסור עוזי שביט יערוך אותו. בתלמי יצירה לפרופסור הלל ברזל. רביבי אור גנוז כפלגי נהרה בתלמי יצירה, רוקמים נטיפי אור בראשי המילים, ורוח חדשה מנשבת במעגלות הזמן והמקום של בריאי הדמיון היוצר. בא עד נבך ים, שולה ממצולות המילים, הדים למנגינות קדומים ולשיח גנוז עם רחוקים וקרובים. את יהלל, את יכה בברזל ליבו החם, להרים על נס יציר ויוצר, מורה נבוכים.